בבחינת דוקטור, כי יש לו מחלה שקוראים לה צמאון, והוא שותה מים, והמים זה התרופה, אבל הוא שותה מים כדי לרפא את עצמו מהמחלת הצמאון. זה בעצם נקרא שגם הוא דוקטור, זאת אומרת, כל השתדלות שבן אדם עושה בגשמיות, זה נקרא דוקטור. ככה זה עובד. כשרבי נחמן אומר, נופל כל הדוקטורים, הכוונה היא שנופל כל הבחינת השתדלות שיש בעולם. אין יותר שום משמעות לשום השתדלות בעולם. אתה מרים את הכוס, כי עכשיו בורא עולם רוצה שתרים את הכוס, אתה מקרב אותה לפה, כי עכשיו, לא בגלל שהרמת אותה, בגלל שעכשיו בורא עולם יוצר אותה, אתה מכניס את זה לפה. כי עכשיו בורא עולם רצה שזה יהיה, ועכשיו אם אתה פחות צמא, זה לא בגלל ששתית בכלל, זה בגלל שבורא עולם רוצה שתהיה פחות צמא, זה בכלל לא קשור לזה ששתית. זאת אומרת, אם בן אדם אוכל, וחושב שהאוכל גרם לו להיות שבע, הוא אתאיסט, כופר, שמאמין בדוקטורים, כי הוא בעצם חושב שהוא דוקטור, הוא אומר, אני גיליתי את התרופה לרעב, אם אוכלים, אם שבעים. הוא עדיין לא קולט שבורא עולם מחליט אם אתה תהיה רעב או שבע. הוא מחליט אם תאכל או לא, והוא מחליט אם תהיה רעב או שבע או לא. זה בכלל קשור לזה שאכלת או לא. זאת אומרת, שנופלים כל הדוקטורים, הכוונה היא שנופל כל העניין של ההשתדלויות בעולם, כי גם בן אדם שהולך למכולת כדי לקנות אוכל, מה הוא חושב? הוא חושב, למה יש לי אוכל בבית? כי הלכתי למכולת, הוא דוקטור. הוא דוקטור לענייני אוכל. הוא אומר, אני אלך למכולת, אני אהיה לי אוכל. הוא לא מבין שזה שיש לך אוכל בבית, כי עכשיו ברור אני רוצה שיהיה לך אוכל בבית, אין איזה שום קשר לזה בכלל שהלכת קודם למכולת. כי כל הרפואות הם על ידי הסבים. ורבי נחמן מבאר במקום אחר, שאם היה שופע עלינו חסדו, דהיינו, אם האדם היה מבין שהכל זה חסד, לא היה צריך לעשות שום השתדלות בשום נושא בעולם. ולכן רבי נחמן מבאר בעוד מקום אחר, שבעצם הרבה אנשים חושבים שהם יגאלו בזכות המצוות ומעשים טובים שנאמר, אבל אם אומרים, כן, כן, תעשה מצוות, שעבר משיח, תתפלל, רבי נחמן אומר, אם אתם תמשיכו לחכות שהמשיח יבוא בזכות המצוות ומעשים טובים שלכם, אתם תחכו עוד אין סוף שנים. הזמן ייגמר והמשיח לא יבוא. כי המשיח פירושו שלא יהיה לכם טמטום בראש לחשוב שאתם עושים משהו. זה נקרא המשיח. מה זה המשיח? המשיח פירושו שתבינו שהכל אחד. עכשיו אני אגיד את זה הפוך. המשיח פירושו שלא יהיה לכם טמטום בראש לחשוב שאתם לא עושים משהו. כי מצד האמת אתם עושים את הכל כל הזמן, כי כל אחד ואחד, מצד האמת, הוא בכלל הבורא בכבודו בעצמו, מצד מי שהוא באמת, והוא עושה את הכל כל הזמן, זה נקרא המשיח. ואם בן אדם חושב שהוא יעשה מצוות ויביא את המשיח, הוא לא קולט שהוא רק מרחיק את המשיח. כי כל הגלות זה בגלל הגאווה. כל הגלות זה בגלל הגאווה, זה לא בגלל העבירות, וזה לא בגלל המצוות, וזה לא בגלל השטויות, זה בגלל הגאווה. או שבן אדם מבין שהכל אחד וטוב לו, או שהוא לא מבין שהכל אחד ורע לו. זה כל הסיפור כולו. זה כל הסיפור כולו. ברגע שהבן אדם חושב שאם הוא יתחזק במצוות, אז המשיח שלו יבוא, הוא לא קולט שבפעולה הזאת, שהוא אומר, אם אני אעשה משהו, המשיח יבוא, בזה עצמו הוא מרחיק את המשיח בכלל. כי כל הרעיון של המשיח זה להבין שהכל כבר טוב, אז מה שייך להגיד אני אעשה משהו כדי שהמשיח יבוא? מה שייך בכלל? כי כל הרפואות הם על ידי הסבים, וכל עשב ועשב, מקבל כוח מכוחיו ומזל המיוחד לו. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, אין לך כל עשב עשב שאין לו כוחיו ומזל שמקבל אותו ומאמר לו גדל. מה שבעצם פה רבי נחמן מתכוון להגיד, שכל תוצאה בעולם, יש תהליך שמוביל אליה. זאת אומרת, כל תוצאה בעולם, יש תהליך שמוביל אליה. דוגמה, כדי להיות צמא, אתה לא יכול לרקוד. כדי לא להיות צמא, אתה לא יכול לרקוד. אתה חייב לשתות. כדי לשמוע מוזיקה, אתה חייב לעשות פעולה מסוימת. זה נקרא שכל כל עשב, יש תהליכים מסוימים, יש עשב מסוים שעושה ככה, ויש עשב אחר שעושה ככה. וכל כוכב ומזל מקבל כוח מכוכבים שלמעלה ממנו, והעליון מהעליון ממנו, עד שהם מקבלים כוחם מעשרים ועליונים, כמו שאמרו, כל כוכביה לובים דם מדעשי על הממינשים שם וכו', כי גבוה מן גבוה וכו', והם כולם בבחינת לובים זה מזה וזה מזה, עד שמקבלים לובים מעשרים ועליונים. אני בעצם פה מחדד שרפואה, כל השגת תכלית פירושו רפואה. זה הכוונה רפואה. כל השגת תכלית פירושו רפואה. והעשבים פירושו הסיבות שמובילות אל הרפואה.
והמלאכים שאחראים על העשבים, פירושו החוקים, החוקיות שלפיה פועלים העשבים, החוקיות שלפיה פועלים פה העניינים בעולם. עד שכולם מקבלים משום השקול, והשרים מקבלים מעננים גבוה, מהם גבוה מהגבוה, עד שכולם מקבלים משום השקול שהוא דבר השם, כמו שכתוב, דבר השם שמה נעשו, הוא אופי כל צבאה. אבל כן, כשזוכים, זאת אומרת שכל החוקים בסופו של דבר כפופים למחוקק. והטיפשים חושבים שיש מחוקק ושיש חוקים. זאת אומרת, יש גם ברור עולם, אבל יש גם טבע, נכון? יש גם טבע, יש גם חוקי הטבע, זה מה שהטיפשים חושבים. יש לנו גם בחירה חופשית, נכון שיש ברור עולם, אבל יש לנו גם בחירה חופשית, נכון? נכון שיש, אבל יש גם בחירה. אבל החכמים מבינים שיש רק מחוקק, אין מחוקק בחוקים, אין חוקים בכלל. החוק היחיד זה הרצון של הבורא, אין חוק נוסף. או שהוא רוצה וזה קורה, או שהוא לא רוצה וזה לא קורה. זה הכל. אין עוד חוק נוסף, זה לא שיש מערכת חוקים מסועפת. זה נכון שמה שהוא רגיל לעשות, אתה קורא לזה חוקים, אבל זה לא באמת חוקים, זה רק הרגילים. הבורא הוא גם מחוקק באדם את תחושת ההרגילים, את החוקים. זאת אומרת, גם הבורא גורם לכך שבכלל תחשוב שיש חוקים. זה שאתה חושב שיש חוקים, זה כי הבורא רוצה שתחשוב שיש חוקים. זה לא בגלל שבאמת יש חוקים. ובשורש של הפועל יש את דבר השם. כמו שכתוב בדבר השם שאלה נשיא ברוך פי כל צבא. אבל כן, כשזוכים בתפילה, אין צריכים לרפואת העשבים, כי התפילה היא בחינת דבר השם, שהוא שורש הכל. עכשיו, בפועל, בתכלס, גם כשבן אדם זוכה לתפילה, הוא גם צריך רפואה. מה רבי נחמן אחר כך מסביר? הוא מסביר, תקשיב, אתה לא צריך רפואה, אבל גם לחם ומים זה יהיה לך מספיק טוב. אז מה זאת אומרת? גם אם יש לך תפילה בשלמות, אתה גם צריך רפואה. מה זאת אומרת? העניין הוא שכאשר יש לאדם תפילה בשלמות, הכוונה היא שיש לו אחדות בשלמות עם הבורא. כאשר יש אחדות בשלמות עם הבורא, ממילא אין לך שום בעיה, וממילא אתה לא צריך שום תרופה כלל, שום השתדלות כלל, שום סיבה כלל. כי כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. ומשם הדעת נשלם כל החסרונות. ואפילו פרנסה, או בנים, או בריאות הגוף, הכל אינו אלא מחמת חסרון הדעת. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אתה יודע לך שאם אתה חולה, אין לך בעיה בריאותית, יש לך בעיה בשכל, כי אם אתה שכל, לא היה לך בעיה עם זה שאתה חולה. אם אין לך שכל, לא עליך בעיה עם זה שאין לך כסף. אם אין לך שכל, לא עליך בעיה עם זה שאין לך ילדים או שיש לך עוד מהילדים. זאת אומרת שהבעיות הבריאותיות נפתרות כאשר האדם נכלל בשורש. כי כאשר הוא נכלל בשורש, הרצון שלו נעלם. כי הבורא הוא אין סוף, ורצונו אין סוף. ואם אתה רוצה רצון אין סוף, זאת אומרת שאתה לא רוצה שום דבר. ואם אתה לא רוצה שום דבר, אז אין לך שום בעיה בריאותית. וזה נקרא שעל ידי שהתפילה נכללת בשורשה, על ידי שזוכים לתפילה, אז הם צריכים לרפואת הסבים כלל. קודם כל צריך להבין מה שחידדתי פה, שרבי נחמן שאומר, הם צריכים לרפואת הסבים, לא הכוונה שלא צריכים את הסבים, אבל צריכים את הלחם ואת המים. שמה שהוא מסביר לך ככה, הכוונה היא קודם כל שאתה לא צריך כלל שום דבר, כי גם הלחם והמים הם בחינת הסבים. עכשיו, בצמצום בעולם הזה, אתה כן צריך לחם ומים. ולא כשאתה צריך לחם במים, אתה לפעמים גם צריך עשבים, אתה כן צריך לעבוד, אתה כן צריך לקחת תרופות ספציפיות, ולחם במים לא יעזרו לך, אלא שאם יש לך גאווה, אז אתה חושב, למה התרפאתי? כי לקחתי תרופה. אבל אם אין לך גאווה, אתה מבין שמצד האמת אין שום הבדל בין לחם במים לבין תרופה, הסיבה היחידה שאתה לוקח תרופה זה כי עכשיו ברור העולם רוצה שדווקא בתרופה הזאת אתה תתרפא. אם יש לך אמונה מספיק טובה וחזקה, ידיעה, לא אמונה. אם יש לך ידיעה מספיק טובה וחזקה, אז אתה מבין שמצד האמת, בכלל אתה כבר בריא, כי הכל אחד. וזה מבחינת נביא, ראשי תיבות בדבר השם שמיים נעשו, כי א' הוא רקיע עבדי במים למים. כדי נבואה זוכים לתפילה שהוא בחינת דבר השם כנ"ל. וזה מבחינת ישלח דברו וירפאים, ובעת משחיתותם ישלח דברו וירפאים, אנו שמקבלים כל הרפואות רק על ידי דבר השם, דנו תפילה. זאת אומרת שהאדם ממלא את כל חסרונותיו אך ורק על ידי דבר השם. אך ורק על ידי זה שהוא יודע שהכל אחד. או שאתה יודע, יודע, לא מאמין ולא נדמה לך ולא חשבת ש... או שאתה יודע שהכל אחד ואז...
כל הרפואות אתה מקבל אותם על ידי דבר השם, דהיינו על ידי זה שאתה מבין שהכל אחד דהיינו תפילה, או שאתה ממשיך לסבול כמו כולם. אזי, וגם בגן עדן אתה תסבול, וגם בעולם הבא אתה תסבול. או שתבין בשכלך אילו ידעתי והיטיב, או שתסבול כמו כולם. אזי, וימלט משחיל אותם, היינו עשבים מבחינת הקוצר לשחר, כי הם צריכים לרפואות עשבים כנל. וזהו בחינת, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברכת לחנך ואת ממך, והסירות עם מחלה מקרבך, ועבדתם את השם זו תפילה. אזי, ברכת לחנך ואת ממך, והסירות עם מחלה משלך רפואה, על ידי לחם ומים, על ידי שיתברכו מתשור שכל, דנו דבר השם מבחינת תפילה. ויהיה ללכת במים כוח לרפות כמו עשבים. זאת אומרת שאתה תבין שלעשבים, שאתה לוקח את העשבים, יש כוח בדיוק כמו ללכת במים. והסיבה שאתה לוקח את העשבים זה כי ככה בורא עולם רוצה. כי ככה בורא עולם רוצה כרגע. ומצד האמת אתה יודע שאתה גם לא צריך ללכת במים, כי מצד האמת הכל כבר אחד. כי חלקות הכוחות שזה העשב יש לו כוח לרפות חולת פלונים וזה חולת פלונים וכרצה בזה כל חילוקת כוחות רק למטה, אבל אמרנו בשורש הכל דן דבר השם, הכל אחד, ואין חילוק בין לחם ומים ובין עשבים, וכשוחזים בשורש, דן דבר השם, מבחינת תפילה, יכולים להמשיך כוחות הרפואה לתוך לחם ומים, ואין לו רפואה לדין לחם ומים מבחינת ברכת לחמחה וכולי מסירות עם מחלה וכולי כנל. שזה אומר עוד דבר, שהאדם בעצם יוכל להשיג את התכלית בכל דבר, מה שרבי נחמן אמר, אם אתה מסוגל לחוות את השלמות המוחלטת והאין סופית בכל דבר, זה בעצם נקרא שאתה אדם בריא באמת.